מקום תשיעי. מקום שמיני. מקום שביעי. זה לא היה בירושלים השנה, עכשיו אתם לא יודעים. אל תיק, שנותנים לו את הצבע להטביע, הוא יודע, ולהטביע פה את הקהל. נסק זמן, ירושלים, בן עתיד מקבל פה את הדיש, ובום. מקום שישי. זו מסירה של ניב ברקוביץ' וטיירון אש עם 28, עירוני נערי המאה, הפועל תל אביב 80. מקום חמישי קולמן בבקשה, איזה סל גדול, וואו סל ענק. מקום רביעי שלישי. רחוק. בילבון מגיע שם. זאת. זאת סוף. מקום שני. בלי להביא הכדור, כל 10 הנקודות שלו קלה ברבע הזה, זאת אומרת בתוך 8 דקות עכשיו הוא משחרר. יופי של אליוב לקרמייקל. ואיך רמת המשחק הולכת ומשתפרת, ראינו קורה בראשון קטסטרופה השני, מייצר לנו מדינה אחר פסינה. מקום ראשון. עוזר לו ג'רס, מקבל אלפרין חזרה. חייב לזרוק לא מצליח להעביר את הכדור הזה, והנה עכשיו שי סיימון, יש לו את ליטל פנוי, וליטל! יואו! קוראים לו מריו ליטל, הוא 1.98 מטר, אבל מעופף ונועץ. אוי, אוי, אוי.